let's go. יאללה, מיכאל. סומך עליך, אחי, בוא נצטרך טוב. לא רוצה שיחה אחרת? קנה רק וסט, אוקיי. למה, אחי? ראונד ראשון אני קונה רק וסט, רונן. רגע, זה... אתם רוצים שיחות פיסטול אחרות? ראונד. זה כן. פיסטול ראונד, לא, זה נייפאונד, זה נייפאונד. נייפאונד, בואו לונג. סייקניק, מה? אתה לוחץ, בוא איתי, בסכין, נו. קליק שמאלי, ימין. שמאלי, מיכאל. שמאל, כן, ימין. כן, זה קומבו, סבבה. אלא אם כן... יאללה. הכל טוב, אחי, אני צריך עוד איתך רונן ביחד פה? אם אנחנו 2 על 1, קליק ימיני. עשיתי. יופי. בוא, זהו, הוא מת עכשיו. הוא לא יכול לדקור אותי באחד. let's go! יופי. סוואפ טימס, לא, נעשה F2. רק, בוחרים רק צד אחד, כן? רגע, עכשיו אני קונה לקנות רק וסט אני קונה עכשיו. זה רק A בכללי, הסתום, יש רק A במפה. סבבה. סבבה. יאללה, מיכאל וסט, לקנות, let's כן, go. נתך איתך רונן, איתך. בוא, מיכאל, בוא. מזיינים, בוא. מי הם בכלל, אחי? תעמוד אתה שם, אני אעמוד פה. שחק. אחי, אנחנו קמפרים על הבומב, לא זזים. נזרוק פה פינות, הנה פה. לא מאמין, אחי. אחד מת. אחד טוב, מת, סייקניק, זהו. עוד אסנס מת. איפה שני, מה עשיתי? כנראה- חתיכת אוטיסט. הנה, ראית אותו. איזה אוטיסט. כמו פורטנייט, כן, בראש. שיל. אני אחכה לו. מיכאל, מה זה הכוונת הזאת? אהבה שלי. רונן, יש לי מה ללכת להביא יריות ממך או משהו כזה? זה ריאלי? יש משהו כזה? יש משהו, מה? לעבור על הלוט שלך להביא יריות? זה קיים? לא. ללכת לשם? לא. 50 שניות, שאלת אתה יכול להרים את הפיסטול שלי, אם נגמר לך, אתה לוחץ G, אתה זורק את הנשק ואז אתה מרים את שלי, הנה. טוב, מיכאל, כדור יפה. לא, תסתכל על הכדורים של מיכאל, כשאתה מטעין, אתה אסור יודע לך איפה להטעין הוא כל שנייה. סייקניק. סייקניק, הנשק שלו טוב לכאילו קרוב. לא, סבבה? הבנתי. תצמצם אליו. שנייה. מיכאל, לא להטעין עוד פעם אחת אין לך כדורים בכלל, יחד לך בוט. תסתכל על הכדורים שלך. פה צד לשמאל, הנה. כמעט אם אחי, זה הייתי אני, איזה כאפה היית אוכל. וואי אחי, באסה. שתמד ולא זז. יפה, מיכאל. באסה אחי, ניסיתי. טוב, בסדר. סבבה, אסור. עכשיו אני קונה כבר AK וזה, נכון? כן. לא, אין לך עדיין כסף, עדיין? תקנה בקטנה. אז וסט פשוט? אני חושב בעצמי מה לקנות. וסט. אני לא יודע מה לקנות, נראה לי. וסט קסדה נראה לי. וסט קסדה? טוב, הם גרועים, אני אקח. איתך. תבוא איתי. איתך. תריץ רונן. תן לי פה. קנית יוטיליטיז? כן. מה? רגע, הם יכולים לבוא לנו מהסיטי. תהיה מוכן? תסתובב. יו. כן, הם פה מיכאל? הם בשורט. אין לי כסף, אחי. אה, תראה מה אתה עושה, סייקניק, זרוק לי AK ותקנה וסט פשוט. איך אני עושה את זה? בינתיים אני אשאר עם זה, אחי, בינתיים אני אשאר עם ה... לקנות AK קודם? לקנות AK פשוט? כן. קניתי AK? איך אני זורק זרוק לי, תלחץ G. G? זה בא לך? מיכאל, אותו תקנה תוכנית. וסט. אם אני מת, תרים את ה-AK. טוב, פשוט הבנתי, תסתכל עליי. רצתי, איתך. אני לפעמים רציתי, הייתי מזיין אותם. התגעגעתי, אחי. אתה חייב להפסיק לזרוק שם סמוק על ההתחלה, אחי, הם לא מגיעים לשם עד שהוא יורד, יא סתום. הם בלונג. אם אני מת, תרים את הנשק. אני איתך. הנה, אתה רוצה להקריב אותי? הנה נשק, בוא לפה. הרמתי. יש לי. יש לי. שקט. מיכאל, סתום. חכה. איתך. הנה אני מתקדם אליו לאט. אני יודע איפה הוא. אתה יכול לראות לשם שאני אראה? ראיתי. הוא על הסייט. יפה מאוד. פה. יש לי פירורים, כוס עמק. שנה את הכוונת? כן. חכה שנייה. אין לי גם פד, שט, אין לי פד. איפה הוא? אין לי פד, אחי. הוא על הסייט. משחק לי פד. בעכבר. הוא יורה עליך. בלי פחד, זה דן, פשוט טאפים על הגוף שלו. אם אתה מחזיק שיפט הוא לא שומע אותך בא. אחת הגדרות של CSGO. הוא פה, הנה, פה יהיה. כן, הנה, אתה רואה אותו. איפה אני מדביק את לא זה? מאמין, אחי. איפה אני מדביק את זה, אחי? פאק. חבר'ה, אני בוחר. איפה אני מדביק את זה? לא! אותו דבר, לקנות שוב פעם AK ולהביא לך? לא, תקנה עכשיו גליל, כשתשאר לך כסף מיכאל, בא לך לעשות משהו חיים שלי. מה זה גליל, אחי? מה זה גליל? מה? זה מתחת ל-AK. תודה רבה לקריבון על החמש כן. שלי, מעריך את הפיצוצים, חיים שלי, תודה רבה, מעריך פיצוצים. אני בא. מיכאל, עוד פעם אתה עושה את זה, חיים שלי, זה לא... א', עשינו כל טוב. כי הם לא מגיעים לפה בזמן, אחי. הם בלונג. סמק. טוב, בסדר. אחי, הרבה זמן שיחקתי. שנייה. קיבלתי. ממש על הקופסה, כן. מאחוריה. ראיתי, אתה רוצה שנתקדם? נתקדם. תבוא, כן, בלי פחד, בוא. טוב פה. תגיד לי, עם המקף רגע, הוא זרק. בהתחלה זה דירות? אני מתקדם עוד?
לא מאמין שהבוט הזה הרג אותי. הנה, תראה. אוי, לא. יש! וואו. GG עודד, אחי. let's go. אין, מיכאל לא עושה כלום, כפרה עליהם. 6-7 בצ'אט. סתם אחי, W. וואלה, זה הסבבה, זה הסבבה. דקה, לא רודן, סופר. מה אני קונה עכשיו? זרוק לי את זה. G? קנה AK וזרוק לי את זה, קח את כן, הגליל. זרקתי, טוב, קניתי יאללה, AK. זה עכשיו דירו. הריקול שלו יותר קל. קניתי AK. מיכאל, זרקתי לך, קח. תעמוד חיים שלי. רגע, הרע שלי, וסט תעמוד לקנות. כן, אין לי כן, כבר כן, וסט, אין לי זרוק כבר לי את וסט. זה כבר. זרקתי, אחי, הנה, קח את זה. אתה יכול רק וסט קטן, בלי קסדה גם. רגע, אחי, אני כבר לא יכול לקנות. הנה, יש לי זין, טעיתי. קניתי וסט. שנייה, דירו, שנייה, אחי, אני באמצע משחק, דקה. מיכאל, אם אתה שומע משהו תגיד לי. תציץ גם. שקט, שיפט, כן, כפרה כן, כן, לחדש. סע. אתה מפקיר אותנו. אחי, רולנד, זה משחק ראשון שלי אי פעם, אחי. תחזיק שיפט. מחזיק. מיכאל, תציץ. אוקיי. טוב, עליי. אני מת נראה לי. רק תיחד. טוב. לא, הראתי לו טוב, איך טוב. 5 שיטים עם AK והוא לא מת. הרגתי אותו עם אקדח, אחי. טוב מאוד, מיכאל. מה לקנות עכשיו? למה לא לקחת את ה-AK? כסף אלוהים אתה. ישמור, אני משחק עם אוטיסט. אני... 2550. גליל. מרוכז אוקיי, במה. קניתי. סבבה. אני יאללה, לא נתחיל. בכוונה לשחק בצ'אט, סמכו עליי. רונן, אתה לחוץ, אתה לא לחוץ, אחי, אבל אני 2 על 1, אחי. מה? לך, איפה מיכאל? אין לו הרבה חיים, בלונג. חכה שנייה, הוא עם הוואפ. ראיתי. אין, הם באים מהר מדי, צ'אט, בדרך כלל לוקח יותר זמן. שקט. לא מאמין, הבאתי לו כדור בראש והוא לא מת, אחי. איך אני משנה כותבת? אני גוונת. אין לי אף פעם כסף, אחי, זה בעיה. קוסר, אין. איפה אני אעשה את זה? צריך להתחיל סיטי, הייתי מקרנף מיכאל, אותם. אני מתחנן, תעשה משהו, אני... לא מטפה, אני עושה הרבה, שטוב. תפסיק גם לקנות, אחי, תפסיק גם לקנות. תאגור טיפה כסף, אחי, ראונד אחד. אחי, הם באים מהר מדי, אני די בטוח שהם יבוא פעם מפה. חכה שנייה, לא. אם אתה רואה אותם, תגיד לי. סגור, אחי. תציץ אבל, אל תשכח להציץ, אחי. שקט. לא, הוא פה, לא, נו, למה לא בדקתי את הימין? לונג. לא. מה? הוא ראש גרוע, אחי. הוא אחד הגרועים, אחי. אחי, אני גרוע, אתה מבין איזה 2 שוטים פספסתי, אני משחק צד עם ימין, זה צד ימין. טוב, מיכאל. לא מאמין, אחי. יפה, מיכאל, יפה מאוד. אני בהלם מה שקורה פה, מיכאל, אני מקווה שאתה יודע, אני מקווה שאתה רואה מה שקורה פה, מיכאל, אבל אני בהלם. רק כשאני עשיתי. אהרון, תעשה לי IGL, אחי, תגיד לי מה לעשות, אחי, אני לא יכול, הם שומעים את זה. איך אני יכול להגיד לך מה לעשות? הכל טוב, דברו בוויס, הכל טוב. תשתיקו. אחי, אבל גם אנחנו... זה גם הכל ברגע טוב. שהוא קנה הוואפ, אחי, אני קוקט, כאילו. למה? גבר פספסתי עכשיו 4 שוטים. זיין אותי. איפה? פספסתי. היה לי פגעתי. לא מאמין, איך אתה מגיב כזה מהר? להתקרב אליו, יש לו רק את הנשק הזה? אחי, זה סייקניק, תפרוץ אותו, הכל טוב. תראו, הוא לא יורה אשכרה על הבית, אני מת. אחי, הוא גם נשאר 7 HP, 7 HP השארתי אותו. תודה רבה לקריבון על 5 גיפטים, יא מלך, לאריאל, לליאור, מה שוב זה המיקום? כוון יצאים את הכוון איפה שאתה חושב שיכול להיות, לצאת משם. בוא נתפצל, הם שומעים כאילו. אז הוא בא איתי, כאילו. יאללה, בוא חיים שלי, בוא. לא. מה הבעיה? למה לא? אחי, למה לא? איזה טומטם, אחי. פרוץ, הכל טוב, שישמעו. וואו, אחי, נייס. זה היה פליי טוב, אחי, יפה. אין, אחי, אנחנו צריכים... וואי, אחי, עכשיו שווה. הכסף בטובתנו, זה טוב. אחי, חזק. צריכים לדבר, אחי. אני קונה וסט ופמאס, מה? כן. צריכים לדבר, אחי. אוקיי. אל תקנה. כן, אני גם... בוא לפה. די, צ'יז, סתום את הפאקינג פה שלך. הוא פאקינג קיר, אחי. יואו! איי! יופי, רוני, יופי. חבים... no money. אוקיי, בוא. אותו לוט, נכנסים נכון? לזה. אותו לוט לקנות? לא יש קונה עכשיו אפילו משהו. כסף, יופי. פשוט כאילו קנה רימונים. אלא אם כן, טוב.
אז בראונד הבא תקנה M4. רגע, איזה רימון? פלשבנג? מה? הכל. לא. אבל אתה גם לא משתמש בהם בעצם, לא? אני אומר לשם. אני לא יודע, עכשיו אני משתמש פעם ראשונה. אז תחסוך לדעתי, לא צריך. אתה תהיה שם לפחות. טוב. יאללה מיכאל, על המעק. וואלה, קשה ממש להיות איתי. הוא שם, כן. פגעת? מה, איזה פוקסיונר! אנחנו קוקט עכשיו. לא, לא, לא. פליז, אני פליז. מטורף עם אייקי, אני מטורף עם אייקי. אחי, איזה פוקס מטורף! קח לו איזה אם יש. לא, פאמאס, אבל בסדר, הם לא השתמשו בכסף שלהם. תשמעו חבר'ה, זה פעם ראשונה שאני משחק בזה, אני מנסה, אני לא... מה לעשות רונן? עדיף אני גאה בך אחי, כל הכבוד. וסט פאמאס פשוט קניתי. עכשיו שם, עכשיו שם, עכשיו שם. הייתי קונה רק כאילו איפה זה שם? M4 איפה זה שם? ומשתיק כאילו, כי קל לעשות איתו טאפים. יאללה. ביחד, ביחד, ביחד. צריך לי. הוא יזרוק רימון? הוא יזרוק רימון? טוב. פרוץ, פרוץ, אחי. נייס, נייס יופי. למה אבל כמו, למה אבל כמו נכה? איפה, איפה? אבל דבר איתי עברית, איפה היו? לא, איפה היו? בסייד, בסייד. שם, כן. בדיוק שם. אל תפיק את זה, עכשיו הוא רק רואה את הראש שלו. מכרתי את זה, מכרתי את זה. יש! וואו, אחי, ניסיתי אוקיי, להרוג אותו, אוקיי, לא כיוונתי על... לא ניסיתי, לא רוי, עד שאני עושה על קיל אחי, אתה עוד כועס עליי אחי, מה זה? לא, בסדר, הכל טוב. מכרתי את זה, נו. מיכאל, זה מאץ' פוינט יא בן זונה, מיכאל, אנחנו צריכים לנצח אחד. לקנות פה משהו עכשיו, לקנות פה משהו? אמרת קודם עם המשתיק. הולך אחי, לאותו מקום, הולך לאותו מקום. אוקיי, עם המשתיק יהיה לך יותר קל לתת טאפים. M4A1S. כן, כן, בוא לאותו מקום, בוא לאותו מקום, פשוט תזרוק יוטיל. זוס, מה איזה פוקס! חסרת אותי וקיבלתי אדשot בגלל זה! אחי, סורי. לא, לא, עוד פעם. נו, אני צריך מישהו שיודע בסיס אחי, הוא NPC! בוא לך לפנים. זוכר היום שאמרת לי, לא, אני עם רונן אחי, אני לא משחק עם סייקניק. לא, אני משחק עם סייקליק אותו, אני יוצא לך פעם. סבבה. אבל רונן אחי, תקשיב אחי, אני יודע שאני לא טוב, אבל אני מאמין שאני אהיה יותר טוב אם אתה אפשר תסביר לי להריץ דברים אותו, אחי, לא? רונן, תסביר לי דברים. אבל אני לא יכול ללמד אותך תורה, נגיד אחי, לא צריך חשוב פה תורה. רימונים אחי, חשוב פה זה, כאילו רונן, זה... תקשיב אחי, תן לי לדבר, זה משחק ראשון שלי אי פעם אחי, אי פעם היה עכשיו הראשון שלי אי פעם. אני יודע. אתה מדבר איתי, כאילו אני מבין משהו, ואתה כועס שאני לא מצליח אחי, זה לא טוב, תנסה להסביר לי לאט, ואני אשתפר אחי, אמיתי, לא זה באסה אחי, ואגב אפשר וויס נפרד, אני גם חושב עדיף וויס נפרד, בוא נריץ וויס נפרד. יאללה, אני פשוט אשים פה מיוט, אנחנו נשאר פה ונדבר אותו בתוך המשחק פשוט. עזוב, לא, אבל זה לא טוב, בוא נריץ רגע וויס נפרד וזהו, תקשר לשנייה. כן, נראה לי הכי טוב. כי אני מתקשר לך רגע בדיסק. יאללה, צ'אט, שניצחנו, דודה. טוב, עכשיו זה נייף ראונד. סבבה, אז אני זוכר, אמרת אותו שמאל, דבר. ימין, שמאל. אם אתה 1 על 1, שמאל ימין. שמאל, ימין, כן. אם זה 2 על 1, אז ימין רק. כאילו זה רק ימין. כן, סבבה. לא, הפוך אחי, אם זה אני ואתה ביחד. אם זה אני ואתה ביחד, רק ימין. נכון, זה מה שאני אומר, כן. אם אתה לבד נגד מישהו, שמאל ימין. סבבה, קיבלתי. הנה, אין להם ליפול. הם מחכים לנו. אתה רוצה אולי לעשות איתי בייט בזה? זה חרא, יש יתרון גובה חשוב. אוקיי. זה בתולים, אחי. בוא נפתולה אליהם, בוא אני איתך. נפלו למטה עכשיו. מה, הם פשוט בורחים לנו? זהר לקבל פה דמג'. כן. אוי, נו. אחי, הם פשוט בורחים מאיתנו. בוא שמאלה. הוא מטומטם, הוא עכשיו מגיע למבוי סתום. בוא מהר, אין פה עליי ללכת. אני יכול לך. טיפש. כן, תרוץ למבוי סתום, כן. הנה, מוכן? כן, איתך. אין לו פה ליפול. למה זה קיים בכלל? הליפול למטה. אחי, קיבלתי... אחי, אני בשוק שזה קיים. הנה, אבל פה זה בטוח מבוי סתום. יש, יופי. זהו, אנחנו מנצחים, אל תלך אליו, 8 שניות ניצחנו. יש לנו יתרון HP. סגור. הוא יבוא אלינו בזמן הזה בטח? לא יספיק. צ'יל, יופי. זה נייף, זה לא משנה. סבבה. סוואפ טימס, F1. אוקיי. פה רק פיסטול וווסט. עכשיו תראה, אתה עולה איתי למעלה, רגע, אני קונה וסט. קונה וסט, כן. ואתה יורה לאט, מכוון לראש. סבבה. אנחנו הולכים
להסתכל דרך החלון. הם יכולים לבוא, אני אסמן לך, או מפה, או משם למטה. אוקיי, קיבלתי. אחי, סימונים זה יש, רונן, תמשיך עם זה, זה עוזר לי. שם ושם. אוקיי. כנראה מפה אבל, כאילו. סעו. כנראה. אני מאחוריך. חשוב לזוז. כן. AD, לא לעמוד... כן. לא, ראיתי. הם בימין, נכון? אחד. נופל למטה. אחד פה. אני הלכתי מימין קצת? לא, שכחתי שאסור לטעון הרבה. רגע, רונן, אתה לבד. אני מימין. חיה? יש! יופי, אחי, פתיחה טובה יותר. קדימה. יופי. לקנות משהו? אני קונה פאמאס ווסט. אני קונה פאמאס, וסט, ויש לי... גם רימונים אני קונה. רימון. זוכר, באים או מפה, או מלמטה. אוקיי. אני קצת מאחורה. כנראה באים מצד ימין, לא מהצינור הזה. את הצינור הזה אני מחזיק. אוקיי, אני צד שני אז. הם יכולים לבוא רק מפה, רק כן, מאיפה שאתה... אני מסתכל, אני שומר. יכול להיות שאני אהיה פה בייט, זה טוב, תהיה מוכן על זה. אתה רוצה שאני אזרוק רימון? לא, כלום. אוקיי. אליי. זהו, חכה עכשיו. הרגתי, אחי, איזה אפס הוא. איזה חלש הוא, יש. יופי. עכשיו יהיה להם נשקים, הם חסכו קודם בכוונה. אני קונה וסט רימונים. סבבה. מה זה? עודד כותב בצ'אט של ה-CS? אני לא רואה. הם אותו דבר, אמורים לפעמים משם ומשם. הם באו ממך? הם באים ממך? דבר אליי. וואו, אחי. GG. הם קנו גם AK נראה לי, בוא נראה. יופי. זיינתי אותם. אבל דבר איתי פעם אחי. אני לא... אשמע, לא חשבתי שיהיו שם 2. אוקיי. אני לא קונה כלום. יש לך הכל, אתה לא צריך לקנות. לא, תעזור לי. אני בא. רגע, אני שם פה סמוק. אתה יכול לחפש את חברים שלו. לא, הוא עבר, רגע. כנראה יחזור לפה. כן, אני רואה. אבל סתכל, תהיה באיזה זווית שאתה רואה את זה, אם הוא יוצא לי מהמקום הזה... שם. לא, תברח. אנחנו לא וויץ' בשנינו. כן. מחכה לו כאן רונן, אני לא מסתכן. לא, איזה בן שרמוטה טיפש, הייתי צריך לדעת שזה עודד. תתחבא לו. לא, זה לא טוב. לך אחורה, לך לפה, כן, תמשיך, שב פה עכשיו. עוד כאן? תתחבא. וואי, היה לי יותר טוב ללכת לברלס ופשוט להוריד את הראש. לך אתה רואה שם, סתכל שמאלה. רגע, שמע אותו. על הסייט. תקדם, בשיפט. הנה, יופי. זיין אותו. יש! וואי, אחי, מזל. יואו, אחי, מזל. יופי. לא צריך את זה. אני קונה את המשתיק עכשיו? מה שיותר קל לך לראות איתו. אני אריץ את המשתיק נראה לי, כן. איתך. אני לא מאמין שהוא הרג אותי, זה לא הגיוני אחי, אני יריתי פי 4 יותר טוב ממנו. יופי, אחד מצד ימין, אחד משם. יופי, הוא בוט. איי, כמעט אחי. זה לא נורא. באסה. תזרוק לי M4, אין לי הרבה כסף. אני אוריד לך. M4 ואני עושה G. כך. הייתי פמאס ווסט. אחי, איך הוא פגעתי בו פעם אחת בזמן ש... אתה צריך גם לא... זה לזוז שאתה יורה. כן, הייתי צריך לכוון פה גם בראש. או של לעשות קאונטר סטרייף, כאילו קוראים לזה. שזה AD כאילו, נכון? כן. טוב. לא, אני מפספס את הרימון, את היוטיליטי שלי תמיד. תפסתי קסדת. אני לא מאמין, אחי, הבוט הזה עשה לי את זה הרגע. אני ראיתי לו את הרגליים והוא ראה לי את הראש פשוט.
יש. יופי יופי. תחבל לו עכשיו, תחבל לו בול מה שעשית פעם שעברה. אם הייתי עכשיו די, משתלט לא. עליך. זרה שהיו לנו עם 2 ראונדים, הוא היה 20 HP גם. בסה. אתה רוצה שאני אבוא איתך לצד הזה? לא, זה לא משנה, שמע, לא יודע איך אני לא הורג אותו את האמת, זה בסדר מחדל אחי, כאילו. הכל טוב, אבל בוא תשתמש בי, בוא נהיה יותר ביחד בזה. אתה בגרות האלה לבד, אתה מבין? יכול לראות איתם איתך תסתכל, יחד. אני פשוט אשים פה סמוק עכשיו, אני אשב שם בחביות, זהו. אני אבוא אחריך. הוא אוהב להמתין. שמע, זה מוזר שבשיפט עושים שקט ולא בקונטרול. רק טרימון. זה חנונים, אחי. צ'יל. חיה? מה, מאיפה? יש! איזה מזל, מה? יופי. אחי, לא הבנתי מאיפה הוא מצא אותי. צ'יל, אחי יופי. אני עד צריך כמה... דרופ עכשיו, אין לי כסף. מה אתה צריך לקנות לך? כן. מה לקנות לך? תגיד לי. פשוט זרוק אותו, פשוט זרוק את מה שיש לך וקנה עוד אינפור. ראיתי. אנחנו צריכים את ה-6-2 הזה, זה חשוב. רגע, אני רחוק. אני בא. איתך. לוקח את הפייט עכשיו, רגע. אני בא איתך. לאט. הם לא פה. אני פשוט יושב פה. הוא כנראה יבוא מימין, הוא עושה את זה קודם. תעבור אליי. בא. למה בריצה? יש, רגע, רק טוב. צ'יל. יפה, השתפרת. תודה, יופי. יפה, וואלה, 7-2 יש לך סקור טוב, אחי. תודה, אחי, סגור. הייתי זה הרג 0, אני מת. אחי, עכשיו, זאת מפה שיותר קלה להגנה, כן? זה המפה שעשינו קודם. עכשיו, מה שאנחנו צריכים, תקשיב, זה דיסריספקט לרוץ מהר ולא לעצור. רגע, תסביר לי עוד, אנחנו נרוץ, לרוץ מהר? האקדח שלך הוא טוב כן. לקרוב, פשוט להתאבד רוץ עליהם אחריי, כזה. אתה רק מחזיק אקדח. כן? זה, לא, רוץ. רץ, אוקיי. תמנע נפרצים יותר מהר, אגב. הבנתי, כן, סגור. קיבל הדשוט. ביי. אני אזיין אותם, אל תדאג, הכל טוב. צ'יל, אוקיי. נייס, רונן. אחי, הוא קיבל כדור בראש. חיה, יופי. לא ידעתי שאני אזיין אותם, זהו, עכשיו גם אין להם כסף. היידה, יופי. אני קונה וסט, קסדה וגליל. גליל. סגור, רימונים גם. אסור לשחק את זה סניקי עכשיו. כן, הגיוני. הבאת לו שוט דרך הקיר נראה לי? כן, הגיוני. אז יריתי לו על הגוף, כי חשבתי שהוא לואו. היידה. בוא נחזיק את זה שנייה. יכולים גם את זה לדחוף, כי אין לנו עיניים על זה. אוקיי. יכולים לבוא משם. אבל רק מהמנהרות, לא מלמעלה. עכשיו אנחנו מתקדמים לשם בשקט. כן. מה שנראה לי שהם יעשו, הם ינסו להתחבק. סול. לא, אחי, בו זמנית יצא מהצד השני, נו, איזה מחדל, אחי. יואו, באסה. או, אם הייתי ממשיך להחזיק. זה סניקי. תזיין אותם עכשיו. או פאק, אחי. אין לי רובה. אני לא מאמין, פשוט הייתי מסתכל ישר, הייתי מביא את הראונד. סטיפה עליך. שנייה, אני אזיין אותו אם הוא בא לפה. שמנו פה סמוק. פשוט תמשיך לחכות את הסמוק. כן. יש סיכוי שהוא ילך ימינה. אני צריך שאתה תהיה בייט, אחי. אוקיי. תבוא, לשמאל? תיכנס ראשון. בשיפט, אתה חייב להחזיק פה שיפט. אוקיי, בסדר. תכנס מפה, לפה. לפה. נייס. יפה. וואי, אחי, חזק. האמת זה נשק טוב, אפילו לא קניתי את זה, שתדע, חבל, לא אמרת לי, רונן, הייתי קונה את זה גם. כי זה הרבה סקיל הנשק הזה. אני קונה עכשיו קסדה הזה ו-AK. הם יעשו אותו משהו דבילי. אוקיי.
אני פשוט מחזיק אותם. הידיים שלי קפואות מהקור. אתה מכוון לאנשהו? אני לקדימה, למה שמולנו. תתחיל לצמצם עליי, תבדוק שמאלה שאתה עובר. בדקתי. שיר, איתך? לא. בן זונה. בטח היה ג'יזימה מאחורה, אחי, תזהר. יש מצב. הנה, כן, בוא פה. הרגתי, פגעתי קצת. לא מאמין. לא מאמין, אחי, הורדתי לו 44. פאק. לא, זה היה שלנו עכשיו, אחי, זה פדיחה. זה החוממנץ' פה, יש לי AK גם. אני רץ עכשיו בדיסרספקט, תהיה מאחוריי. הבאסה גם שהגפתי יותר מהר ממנו, הורדתי עוד לא יותר, פשוט עודד היה בזווית שקוראים לו את הראש, אז הוא זיין אותי כאילו. כן. איתך? שמעתי אותו נראה לי בשמאל רונן. בשמאל מאחורינו. נייס. יופי. GG's אחי. יופי. יאללה, אחלה משחק. וואלה, הם שתיים סיימו סקור שלילי ואתה חיובי, וזה משחק שני שלך בחיים. אתה מבין אחי? אני לא כזה גרוע אחי. צחוק עליהם קצת. רגע, בוא ניכנס לשם. נכנס. GG! כל השקע האוטיסטי שלו, אחי. מה? סייקניק משחק שני שלו בחיים, סקור חיובי ואתם שלילי, אבותי. פעם ראשונה שלנו שמשחקים אי פעם במפה הזאת, בחיים לא ראינו אותה. וואלה, שט, עזרתם בשביל החיים, אחי. ראיתי את כל השט שלכם, אוהב אתכם של החיים, תודה. אחי, וואלה, היה סבבה, לא היה כזה גרוע. הרבה פדיחות שלי, אבל גם היה כמה סבבה, אחי. עד על אחד שהיית מולי. מזכיר לכם שאני הכי גרוע בעולם בפורטנייט, חבר'ה, זה מפתיע שהכי סבבה. 3, אני הרגתי כל בוא ראונד. שים $1,000 שאני ניצחתי יותר אחד על אחד, שים $1,000. אם הצ'אט שלך היה מספיק גבר, הוא גם היה אומר לך את זה, אבל הם שם כולם פרוטיסטים. ניצחת אותי פעמיים 3 אחד על אחד, כל השאר אולי 9 פעמים ניצחתי אותך. רונן, תהיו גברים פעם אחת בחיים שלכם, פעם אחת אל תהיו יסמנים מסריחים כמו דזואן, ותגידו לו את האמת בפנים שוואלה הוא שיחק את זה מחריד. אחי, הוא ניצח אותך, מה אתה רוצה? אחי, דפקתי לכם פלאשים, שתיכם עליי, ואני אנסתי אתכם כל פעם, על מה אתה מדבר? כן. די, רונן, כפר עליך אחי, מפה גרועה אחי, אתה ניצלת את זה שאתה... אחי, אתה הבאת בן, ואתה צריך את המפה הזאת. תגידו חבר'ה, אם אתם חדשים בקיק, אתם יכולים לעשות לי עוקב, אני חדש פה גם, תריצו עוקב, אולי נריץ משהו, נגיע ל3,000 בקרוב. סבבה. אוהב אתכם חבר'ה, תודה רבה כל מי שפה. תתחיל, אני... עודד ניצח יותר? תהיו גברים, אני יכול לשים $1,000? אחי, זה לא הגיוני, אני 14-6, איך הוא ניצח אותי יותר פעמים? זה לא הגיוני, הסקור לא הגיוני. שים דשתיים. דשתיים? שים אינפרנו. האמת רשמו לך, אנחנו לא מכירים. לא, אני מכיר קצת, שים מיראז' סבבה, יאללה, מיראז'. אין לי דיסקורד. עוד שאני שונא את המפה הזאת, אבל יאללה, שים. נראה שזה טוב. יפה מאוד מיכאל, אני אהבתי נורא את הששיחת וגם הפעמים, אגב, שניצחת אותי זה שאני פורץ אותך בדיסרספקט ואתה עומד כמו חנון באיזה זווית. אחי, אתה פורץ אותנו? אני בתור סיטי פורץ אתכם, מה אתם דפוקים? אתם דלושן? שהוא הסביר לך משמעותית יותר טוב, ברור אחי, תקשיבו, יש לי מהפורטנייט את הקטע של להיות, אז זה יישמע דפוק, להיות פראגר, אבל בקטע שפשוט יש IGL שאומר לי מה לעשות ואני זורם איתו, אני מכיר את זה אחי. שאני משחק נגיד עם פוקוס והוא פשוט אומר לי מה לעשות ואני כמו רובוט, אני מכיר את זה אחי, אני יכול לעשות את זה, רק חייב שהוא יסביר לי, אתה מבין? זה הכל. זהו. כן, אני מסכים איתך בנסו. נשמע איזה מקסים, עודד מה קשור דזואן. אוהב מאוד אחי, לוי חנן, אוהב מאוד אחי. מאוד אוהב אחי, ומעריך את כולכם. תקשיבו, באמת שכיף לי של החיים, זה לייב, מה זה כיף? אני מקווה שזה יצא לי כלכלי הדבר הזה יום אחד, ושהוא יוכל להריץ מוב רציני על הקיקי, זה ממש כיף אחי, אני שמח. אני לא יותר עם סטורי, נעלה סטורי בלייב הבא חבר'ה. טוב שעות על הקיק, שמה עוד לא עברתי, אנחנו בונים את זה עוד, בוא נראה את ההמשך. אבל כן. אז עובדים קשה אחי, נריץ את זה. כיף לנו איתך, מעריך אתכם חבר'ה, ממש מעריך, תקשיבו, ממש מעריך. תשמע עדיין זה, לראות לך בעולם זה מרגיש כמו סטון ממש אורך יותר כיפי בעולם, אוהב מאוד איתמר אחי, תודה רבה. עושים לראות רייג' ותחננות, הכל טוב אחי. זה שלנו. אם עוד יסביר לי זה שלנו, זהו. אבל מה, רציני עכשיו, תסבירו לי את זה רגע למושגי פורטנייט, סבבה? נגיד, בוא נגיד, רונן הוא לא כמו פוקוס, רונן הוא נגיד כמו סומין כזה, משהו כזה, רונן שווה אפילו חצי סומין, נכון? רונן כזה חצי סומין, או שהוא כמו סומין, משהו כזה. עודד, אני מניח כמו סייקניק בפורטנייט, משהו כזה, IGZ סרבי כאילו, נראה לי חצי סרבי IGZ, אני חושב שאני עכשיו כמעט ברמה של IGZ ב-CS, חצי סרבי נראה לי IGZ, משהו כזה, זה ככה לא?
זה בערך. לא דס. אל תעשו בלדס. אל תעשו נו, בלדס. מה פתאום? אחי, סגרנו. המחשבון שלי טוב, רונן כמו זיגי, הבנתי. רונן זה זיגי. סבבה, רונן זה זיגי. עוד איזה סייקניק כזה. IGZ זה סרבי, אחי. אפילו פחות, IGZ נראה לי... מי IGZ? IGZ זה כמו דניאל דסטיני עכשיו, שכאילו משחק. זה משהו כזה נראה לי. הייתי מחשיב את זה ככה, לא? משהו כזה. רונן יותר מזיגי? רונן זיגי פלוס 2. הייתי נותן לו אז, אתה אומר. סתם, אתה יודע שאני יודע שאמרו פעם שרונן יכול להיות פרו. לך לזה, לך. אתה יודע איזה רייג' גרמתי להם? וואו. רונן, אתה רוצה שיחה פרטית שוב? הוא לא פה, אחי. הוא כבר הלך? סורי. יא פנים, יא בן שרמוטה. איתך. הטלפון שלי תקוע. ב-CS יש פרוים, מה הגיל הממוצע של פרוים ב-CS? 22, 3. וואלה, זה הרבה יותר מפורטנייט שאתה יודע. משחק שדורש הרבה ניסיון. כן, כן, זה הגיוני. אוהב רפול, אחי, תודה רבה לך, מעריך. ואוהב מאוד, אחי, תומר קינג, שיהיה לך רפואה שלמה. 0.1. אני חושב שזה מזיין אותי הסנס. רגע, טיפה יותר, 0. איפה סנס? סנסיטיביטי, 0.56. אני על זה דרווין, אחי, אני מנסה, אתה רואה, הלייב הזה זה ניסיון תכלס. תראה, בקושי סטיפות היום. קדימה. טוב, זה נייף ראונד עכשיו. לגבות צדדים. דבר אליי, כן איתך. יש פה גם מידל נראה לי. אני לא יודע אם זה רק מידל או... איתך רונה? פשוט רצה אליי המפגר הזה, לשבת שלום. רגע. הוא מתחבא פה באחד הפינות, פגעתי. רק תהיה מאחוריך. קדור. איך הוא הגיע מאחוריי? סוואפטים, סף אחד. אני לא חושב שהם יכולים לעבוד דרך המידל. אתם שמתם לב עכשיו אם הם יכולים לעבוד דרך המידל? נבדוק את זה. קיצר, הם אמורים לבוא, אני אסמן לך. סמן לי? או דרך הבית פה. אוקיי. יש שם כניסה. כן. או מפה. אוקיי. איתך, סבבה. נראה לי גם מפה, אני לא בטוח אם יש שם אבל. אבל פשוט, אני חושב שיושב בסיטי. כן. לא טוב, אני צריך לעשות עליך הבית. יושב פה. אוקיי, מתקדם. צריך להיות בשיפט מפה. שיפט. פה, סימנתי. באו מהמידל, אחי, נו, איזה פונקציונרים. אוי, לא. אוי. אחי, תראה איך זה כזה מוח יהודי, אחי, לבוא מהמידל. בואו מהרמפה, יא בני זונות. מעריך מאוד, אבי, חבר'ה, אני קורא את קוטל שלכם, אני רואה הכל. שומע, קנה לי סמוק, תביא לי סמוק. סמוק? אחי, עד שאתה קונה, נו, סייקניק. הנה, קח. נו, זרוק לי את ה... נו, זרקתי. הבאתי לך את הסמוק. זרקת את הסמוק. זרקתי, אחי, הנה, רונן. יש עליך סמוק בה, אני רואה על האינבנטורי שלך שיש לך סמוק. עכשיו אני זורק, רון, קח, אחי, הנה. אחי, זרוק את זה לפה פשוט. זורק. רגע, חכה, זה אחד, אוקיי. שם, שתיהם? כן, שתיים. אני אפי קצת, הם ראו אותי? אל תילחם. תודה. אין להם לבוא. הם לא חושב שהם ראו אותך, אני M4 פאמאס, הם לא ראו אותך. שקט לכם. חיה? לא. HP. הרגתי. לא. אתה לא יכול להילחם איתו ככה שאני 4 HP, עכשיו שקט אבל. לא, אין זונה. נו אחי, יש נרף להתכופפות ב-CS, זה נרף של שרמוטות אחי. אני לא מצליח להתכופף, אחרי שאתה מתכופף פעמיים ברצף, זה פשוט תוקע לך את הקראוץ'. אחי, למה קניתי את הקסדה? אכפל אותי, אני נועל את הסייט אחי, אחד צריך להיות פה, אחד צריך להיות בג'אנגל. אוקיי. אחד שמה, לא, היא לטעון. שם? לא. נייס.
נייס, רונן, וואו. אחי, 1v2 לגמרי, יפה. יאללה, סגור. בואו נחזור. צריכים, הסמוק פה נורא חשוב, כי אנחנו פשוט נועלים אותם מלהיכנס. סגור. אני הייתי גם סמוק. שים את הסמוק הכי פשוט, פשוט לרמפה. סבבה. רגע, צמן לי רונן. אני אסמן לך את הרמפה. סגור. תגיד לי בדיוק איפה שאני אעמוד, אני איתך, אחי. סרוק סמוק פשוט שיפגע שם. אוקיי. זה לא סמוק, הנה עכשיו זרקתי סמוק. לא... פאק. אני אחריך רונן? לא מאמין, הם שתיהם יושבים בדלפן, מה אני רואה? לא. קליל. השני צד ימין. נו, תעזב אותו. לא, למה עליהם לא ירו ככה? אני אעשה להם, אחי... מי יושב שתיים בדלפן? אומר דן גור, אתה מבין ב-CS, אחי? מי יושב שתיים בדלפן? איזה יהודים מסריחים, איפה אדולף שצריך אותו, אחי? למגר את התופעה הזאת, אחי. אני שמתי כבר ברפלקס. ראיתי. אני אמשיך איתך? לא ראיתי אותם פה. אתה חייב לשמור מפה, אנחנו לא יכולים לבנות את המקום. תגיד לי רונן, תגיד לי, אחי. פה נראה לי. יש לנו בומב, הוא פה. אחי, אפילו ראיתי אותו. שקה. חיה, וואי. תשמע, זה הפאש שקשה לי, אחי, אני לא מוצא את עצמי עדיין. אחי, זה ממש פשוט, יש לנו אזורים, חבל שאני יכול לצייר לך על המפה, כאילו. רק תסמן לי, אחי, רק תסמן לי איפה לשמור, אני אהיה על זה. אבל אני... תישאר בסיטי, באזור הזה, ופשוט כוון רמפה. אוקיי. אין פה ג'אנגל באמת, אני מת. יש שם אחד. כן. אני מציץ. שמעתי בימין. מה זה מימין, מהבית? שוב, רונן, כן. הרגתי. IGZ. לא, הוא בא מהבית, אחי. איזה אנלקי, אני תתחבא לו. אחי. אני חייב להיות בקלאצ'ים האלה, אני בדיוק יודע מה צריך לעשות. הוא פה, צמאלי, הוא פה. כן, אבל הוא יכול גם לשנות. תסתכל מה תעשה. לא, GG. אין לך גם וסט, סייקניק. לא קנית. תצא עליו, אתה חייב פשוט... אחי, זה קשה איתך. אני יודע, רונן, אחי, אבל דבר איתי, זה יעזור. אתה צריך לחשוב, סתכל, יש לך פוזישנים שהבוטים האלה לא היו בודקים. יש שם את הקופסה הזאת, היית יושב שם בקראוץ', הבוט בחיים לא בודק את זה. אבל אחי, עכשיו קניתי וסט, אין לי פאמאס, כאילו. זה למה לא קניתי וסט קודם. עכשיו אין לי פאמאס, אין לי כסף לפאמאס. זה יותר חשוב מהכל וסט. אוקיי, טוב. אם היית יושב פה, על הקופסה הזאת, הוא בחיים לא בודק את זה. אוקיי. נראה לי במידל עכשיו. חכה שנייה, עכשיו שיפט. שיפט, אוקיי. אני שומר על הצד שני עכשיו? כן. אוקיי. פשוט שמור, סתכל מה אני עושה. עכשיו רונן, יוציא. יצאו מידל? איפה שהייתי צריך לשמור. שקט עכשיו, שקט. מה זה חנונים, אחי? שמע, אני רוצה לצאת, באמת. אף פעם לא משחק ככה. כאילו זה קטוביצה, אחי, כאילו זה מייג'ור. חיה, רונן. לא מאמין לך, לא יותר כדורים ממני פשוט. הורדתי לו 99. איזה באסה. חיזה שלך, וואי. טוב. ליטרלי הורדתי לו 99, אחי. ראיתי את המשתיק, אני איתך. אין, זה בעיה, אחי, זה כאילו... באחד על אחד הייתי פשוט נועל את זה הרמטית, את הסייט הזה.
זרקו סמוק מהמאחורה שלנו, רונן. זרקו סמוק מהמאחורה, אם זה אומר לך משהו מאצלנו. מה זה מאחורה? מאיפה שבאנו, איפה שבאנו. זה לא הגיוני, מה, הם עשיתי ספון. הם עשו מצליק נראה- לטרור, אני שומע שקט עכשיו. הוא הולך למידל. אחד הלך למידל. אחי, מה זה? איזה חנבצים, אני שם ישמור אותי באמת. עליי, לא, אל תמות, לא, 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 פליז אל תמות. אחי, בוא לבד. אחי, מה זה הנשק הזה שקניתי? כן, לא מאמין, למה שהוא יחכה ויחזיק את המידל? צעמק, איזה... אחי, כואב לי הלב, אבל הקטע זה שגם... הם משחקים יהודי, אחי, הם לא משחקים קאונטר סטרייק, כאילו, הם פשוט משחקים רגיל, יוצאים, אחי, לוחצים W, אחי, הם מחזיקים את השיפט דקה שלמה מהראונד, כאילו. טוב, בוא פשוט רוץ, אני אזיין אותם, רוץ אחריי. איתך. רק תקלי. יופי. יפה. ככה משחקים, זה מה שציפיתי שהם יעשו, אתה מבין? הם פשוט כן, מוצצים כן. זין, אחי, כל יאללה, אחי, הזמן עכשיו הקאמבק, עכשיו הקאמבק. מתחבים. נקנה גליל, וסמוק גרנד אני אקנה. תרוץ פשוט W, כנס לשם. תרוץ עם נייף, בהתחלה רצים עם נייף, כפרה. אוקיי, סבבה. ואז מחליפים לנשק, רוץ, סגור. אני זורק פלאשים, כנס, אחד נכנס, עד שני עשה. נייס. יופי. האחרון פה. ראיתי. יש לך בומב? תביא לי את הבומב. תביא... קח. 5G. זה לא, זה שלי. נותן נשק בחזרה. תמשיך. יש! שרקתי. אחי, הוא מטומטם, הוא קונה חרא נשקים. יופי. יופי, כל הכבוד, דן. תודה רונן, תודה אחי. איתך. אני הולך מהפלס עכשיו. אני גם בא. נייף אמר. שיפט, פה שומעים את זה. שנייה, נראה לי מתחבאים פה על הסייט. גם זרקו. איפה הם לעזאזל? הם דחפו משהו. צד ימין רונן. צד ימין סיטי? רגע, אולי. כן, זה. פאק. שנייה. פדיחה שלי כי לא הייתי בטוח בקומס שלי, וחרבנתי את זה. הייתי צריך להגיד שזה 100% ובאסה. אחי, זה עליי, הייתי צריך להגיד לך שזה 100% צעדים. שמע, הוא אחד הפקסנים, אני נשבע שיש לו ידיים שמאליות לבוט הזה. אני נשבע שהוא בוט, ואני לא יודע מאיפה המזל המטורף שהוא ליטרלי לקח את הפייט הזה, אחי. אני נדר, זה המזל הכי מטורף. הם פשוט בוטים אחו שרמוטה, אחי, ויש להם מזל מטורף, אחי. בסדר, שאלנו עכשיו. אחי, סילברים לא יורים ככה, אחי. אני צריך לעשות עליך בייט. לילה. נייס. חיה, רונן יופי. אתה ממש מתחיל קשה כאילו אם הייתי מישהו שהוא עם בסיס, הייתי הולך מהמידל, הייתי עושה דברים, הייתי משתמש בו במלא צורות. אני פשוט נכנס ברוע-איים והורג אותם כאילו. לא, זה קשה, אני מבין. אני רוצה שנייה להחזיק את זה. אני זורק על זה, לא, הם סרקו על זה שתי... הם נראה לי התקרבו פה קרוב. אוקיי. זה היה הטעות שלהם שהם שמו את הרימון הזה. חכה שנייה. הוא פה צד ימין. נראה לי נפל לפינה הזאת. לא מאמין, אחי, נו. אני חייב לעשות עליך בייטים במצב הזה. אוקיי. הוא בצד ימין, חייב להיות צד ימין, הוא פשוט נעול שם. מתקדם.
פליז, פליז, לא. פליז, פליז, פליז. הוא נגיד עושה בית על הבוט שלו, אחי, זה מעצבן, על IGZ הוא תמיד מוכר אותו, ואז יש לו אינפו. אז תריץ אותי, אחי. אתה אבל תמיד עומד, אתה פחדן, פשוט רוץ, רוץ. אם אתה מת, אני יודע מאיפה הם, זה... טוב, בסדר. כאילו, זה טוב. בסדר, קיבלתי. אתה מפחד למות, ואז אני צריך להיות בקלאצ'ים, לא אתה צריך להיות בקלאצ'ים. תגיד לי זה, אחי, הנה, אני עכשיו מריץ את זה. לא ככה, אבל... איפה עודד? גם עודד ירה עליך, הוא מצד ימין, מצד ימין, ראיתי. נייס. יופי. אל תרוץ אבל קח נשק, אל תרוץ על... תמכור אותו, יש לך ריפן, תלחץ בי, ואז יש לך חוזר כזה. ריפן. אתה מזיין לי גם את האקונומי עכשיו שאתה לא עושה את זה. תראה אם אתה... לא, מה אתה עושה? מה רצית שאני אעשה? תגיד לי, דבר. לא משנה. אחי רון, אתה לא אומר, אני לא יודע. אני לא מצליח להביא לך דרופ, אתה מבין? לא, אני לא מבין, אחי. אני לא מבין. היית צריך לעשות ריפנד על הנשק, ואז מה? לא סיפרת לי מה אחרי. ואז אתה לוקח את הנשק שאני זורק לך. אז לא אמרת לי שבכלל זורק לי, לא ידעתי שזה מה שאתה עושה. אני חושב שהם דחפו את הבית, חכה שנייה. תיכנס משם שאני אגיד לך, כנס משם שאני אגיד לך, חכה שנייה. תגיד מתי. אוקיי. תתחיל להיכנס לעשות רעש. אוקיי. פס קרבות. חכה עכשיו. נייס. הוא בטח בצד ימין עודד. לדעתי מאחוריו. תמצא לי את עודד, רק תמצא לי את עודד, זה כל מה שאני צריך. אוקיי. הוא מאחוריך איפה היה? או בצד שני? או, בסייט פשוט. אוקיי. קדימה. אותו דבר. יש מצב שיפרצו אותך גם. אני פשוט צריך שתגבי לי אינפו, ברגע שאני יודע איפה הם מתים. טוב. לא, למקום השני שהלכת ממנו. אני מתקדם עכשיו. זהו, תתחיל לרוץ. מתקדם. אני שם. הוא נשרף. הרג אותי, הרג אותי. יופי. אתה לא מודד. יש, רונן, יופי. אחי, ענק שלך. יש עכשיו אוברטיים. וואו, וואנטאפ עכשיו עודד או שמה? מה זה היה? הורדתי לו 45. אז הורדתי. הוא היה 55 HP שם. יופי, בסדר, אוקיי. יופי. יאללה, יש סיכוי. זה מההתחלה בעצם אותו דבר? אני קונה... לא, זה פשוט זה, לא יודע, זה 9 או 10, לא יודעת כמה זה. כן, סגור. אתם מבינים כבר מה אנחנו עושים. אחי, אל תלך גם לא. רוץ איתי למידל. תרד לפה למטה. יורד. אתה בא מלמטה, אני... הם שם, אחי. אני לא יכול. מה זה שם? הם לא אני לא שם. יכול לרוץ על הקטווק, צ'אט, תראו איזה שבור זה. פשוט כנס. אני צריך בשלב הם שם. איך הוא קיבל לי אדג'? נו, איזה חרטא המשחק הזה, אחי, הוא ירה עליך, הביא לי לראש! חרטא, אחי. עודד לא שחקן, עודד בוט של פאבליק, אחי. יש לו מזל, אחי, והם משחקים כמו יהודים, אחי, מתרבים כמו פאקינג, אנה פרנק, אחי, שמתרבה מהיטלר, אחי. אחי, למה הוא תמיד מדבר על היטלר? מה זה הקטע הזה, אחי? אני לא מוציא את השם היטלר בחיים שלי, הוא אמר את זה 4 פעמים בדקה האחרונה, מה זה הקטע הזה, אחי? להגיד לו משהו על זה? אני לא יודע. להיות זה רע. היה לו מתחבא צד ימין? מתחבא. בסיטי. לא! אני ידעתי שאתה שם, יא בוט! למה, יא בוט? נכנס, אחי, על הזין שלי, אני ברייג', אחי. לא, אחי, אני איתך. בוא נריץ את זה. יש סיכוי. תן לי להוביל. מה שהדביל הזה, אחי? למה שהוא יפיק אותי?
לא, איזה טעות, אחי, צריך לעשות לך ביי. פליז. תירגע, פליז, אתה יכול, נו, יש! קדימה רונן, אחי. קדימה רונן! חוזרים! יש. תביא לי AK, תזרוק לי ג'י את הדשק שלך, כי אין קח, כסף. הנה, קניתי AK חדש, וסט, סגור, צ'יל. תן לי להרים את הנשק, איפה הנשק שזה זרקתי פה. איפה? אני אחריך. תן לי עוד בית, אני רץ. אוקיי, חכה, הם זרקו פה רימון. הם בוטים, חכה, הם יעשו טעות. יש מצב יפרצו, יש מצב הם יתחבאו פה בצד ימין. אני חושב שהם קמפרים, אחי. תסתכל בקשוט שלא באים לנו בקשוט פשוט. תסתכל שלא באים לנו מפה, יופי. אבל תהיה קרוב אליי יחסית. טוב. עמוד פה כזה. אוקיי. בלי צעדים, הם שומעים את זה. אני בשיפט. לבוא לך? אני צריך שתגיד לי איפה הוא. חיה! לא משנה. וואו. עד כמה זה עכשיו? עכשיו זה... אם אנחנו מנצחים 2 בסיטי ניצחנו. סגור. ונשבע שאפשר לי משחק גרוע. כמו אנה פרנק אחי. הם תוקפים והם עכשיו יהיו... לא, לא רוצה את זה, אין איזה כדורים. אתה לא קנית רימונים, אבל בסדר, אבל קנית פאמאס משום מה. מידל. ירו משמאל, בשבילך. הבאתי לו כדור בראש. כדור בגוף, כל כדור בגוף הוא מת. לא, אל תיקח את הפייט הזה. לא מאמין, אחי. תוביל, תעשה לי קוץ', מה אתה רוצה שאני אעשה? אתה צריך, סתכל, שיפט, לך אחורה, סתכל אחורה. תתחבא פשוט. בקופסה. כן. פה. שב, תכוון ימינה. לא, לך אחורה, ימות, לא. תחבא הכי בפינה ימינה. יופי, עכשיו, הנה, לא. טיפה שמאלה, תזוז, הנה. עכשיו, הוא יכול לבוא רק מפה. אוקיי. אם הוא בא, אתה ישר יורה. אם הוא מטמין, הוא עושה לך פייק... מה? אני נשאר פה. איך הוא יודע שאתה פה? נראה לי, אחי, מה? כי הוא ירה על האזור שלך. אולי זה פייק? יש לו 20 שניות להטמין. הוא צריך לבוא לאמצע, הבנתי. טיפה כוונת יותר למעלה, טיפה. הוא ליטרלי כדור בגוף, כל מקום הוא מת. כן. הוא כנראה עכשיו מתקדם אליך בשיפט. רגע? שמעתי אותו. שנייה. תפיק אותו, אתה חייב. לא, יש, זהו, אתה לוחץ את זה, אי ארוך, על הפצצה אי ארוך. יש לי. זה ריבייב בפורטנייט. מלא. לשחרר? סתם. לא. הייתי משחרר, נראה לי אני מת. הייתי משחרר. יופי. אוקיי. יופי. אוקיי. מה איתך מיסמיס? אתה עדיין קונה, אחי. נראה לי זה יותר טוב, לא? יש להם... הוא חטף רימון עכשיו. כן. שנייה. אוקיי, אני נכנס לפה. שיפט. אחי, אתה עושה המון צעדים. אתה... זה תכוון הביתה, ואל תהיה פה... לבית תכוון, ואל... שקט עכשיו. יש! חיה רונן. אוי... זה אינטנס וואו, במשחק הזה. תשמע, זה קשה, אחי, זה קשה. נשבע זה יותר כיף מפורטנייט, אבל אם תהיה טוב במשחק הזה ותכיר, אני נשבע לך את המזל תהנה. אבל אתה רוצח אותי, אחי, אתה לא מדבר איתי, אתה רק כועס עליי, אחי. אני מתקשר, רונן. אתה רואה אתה עושה, והם מתים מצחוק כאילו. אבל רונן, מצחוק זה הגיוני, אבל אתה כועס, אחי, אני לא מצליח להסתדר, אחי, אתה לא מסביר לי. אתה לא מסביר לי. תקשיב, אחי, גם אני רוצה לנצח את זה, אני איתך. רק תסביר לי מה לעשות יותר מפורט, אני אומר לך, אנחנו נזרח, אחי. נזרח. תסביר לי יותר וזהו. בצ'אט שלי קודם, הפחדת אותו כל המשחק. ברור שהפחדת אותי כל המשחק. אחי, אני מטורף, כי זה משחק שאני הכי אוהב, אחי, אני... מבין את זה, אחי. כאילו 10 משחק אותו. אחי, מבין את זה, הכל טוב. תשמע, רק תסביר לי. בוא נלך לצחק עליהם, רגע. GG.
ג'י. כן. וואלה, שיחקנו פסיכי, אחי. מה זה פסיכי, אחי? זה לא סימולציית להתחבא מאדולף היטלר כמו אנה פרנק, אחי. תרוצו כבר. אחי, אני לא שונא את רונן בכלל, חבר'ה, אני מבין הכל. פשוט אני אומר, באמת שאם הוא יסביר לי יותר, אנחנו נהיה טובים יותר. וגם אני גרוע, זה קשה, אבל עדיין. אחי, ג'י. וואלה, רונן חזק, כן. אבל היה לי שם קרב אחד מול עודד שהציל את המשחק, אחי. אם אני אצפה סייקלי בבוד, קשה. הגבר, אתה יודע מה שלחו לי פה? אתה יודע, שלחו לי עוד, תפסיקו את המשחק לטובת דן. זה מה ששלחו לי. תפסיקו את המשחק לטובת דן, אחי. וואלה, אני אגיד לך את האמת, בגלל זה אנחנו גם הפסקנו ללכת מהמיד או איזה משהו כזה, כי באמת כאבנו על דן, אחי. וואלה, שלחו לי עוד. אחי, באוברטיים הלכתם מהמיד, על מה אתה מדבר? אחי, אנחנו לא ראינו בזה בעיה, אמרו לנו רונן ניקה שלחתם מהמיד, זה חלק מהמפה, מה זה יקשור? לא, זה לא אמור להיות פתוח בגדול, כאילו, כן? גם תחשוב שאין לי ג'אנגל כדי שאני אעשה לזה קאונטר, הוא כאילו נעול לג'אנגל. אני לא יודע. רגע, בוא נריץ עוד כזה, זה כיף, אתה יודע, זה לא מפה רשמית, זה מפה שמישהו יצר, כאילו, הג'אנגל אמור להיות פתוח, עכשיו, טוב, כאילו, גם הטרור מוזר, שאתה הולך מהמידל, אז כל הקטווק כאילו נעול, אתה לא יכול ללכת מהקטווק, זה גם דפוק. די. טוב, מפה של טרור, אני אומר דף 2. אתה רוצה עוד אחד? כן, אני רוצה עוד אחד, אחי. באמת? דווקא אני באתי להגיד שזהו, אני מסוגר את הסידור, אתם רוצים עוד אחד? למה? לא, בוא נסוד. רגע, לא, דף 2. וואלה, האמת ש... 5 בבוקר 1,300 איש, אחי, אין לי בעיה עם זה, אני פה. וואלה, אנשים נהנים מזה. מסתבר שאנשים נהנים מזה. אחי, זה קונטנט טוב האמת, זה קונטנט טוב. צריך עוד טיפה, ואז נשים על זה כסף. עוד טיפה, ואז נשים על זה כסף. דף 2, אני שם כסף ואני מנצח אותם. שם כסף, אחי. אני לא צריך להגיד לך, אני מנצח אותם, דף 2. דן, אתה בטוח שאתה רוצה עוד אחד, אחי? אחי, זה כיף לי. אתם מגזימים, לא כזה צעקתי עליו, כן? לא, רונן, היה לי התקף לב, אחי, בשלב מסוים. אני עושה לו, תקשיב, עודד, אני עושה לו... רגע, רונן, אני יכול לשאול אחי. רגע, תקשיב, אני עושה לו, אתה צריך לשים סמוק ברמפה. ואז נגיד מגיע ראונד, ויש לנו רק סמוק אחד וזה על דן, הוא לא, שומע דן זורק לי את הסמוק, הוא זורק לי הכל חוץ מהסמוק, את הנשק, את הזה שלו אחי, עוד קטן הנייף הוא זורק לי ולא את הסמוק כאילו. רציתי לך את המחשב שלי גם אחי. צר לי להגיד לך, אבל אני עכשיו קיבלתי פה קליפ שאתה אומר משהו על היטלר, סייקניק בשוק. כן, אני לא הבנתי את הקטע הזה אחי. לא, כי הוא אמר שהיטלר לא עשה עבודה מספיק טובה אחי, אני לא הבנתי מה זה. רגע, איפה הקליפ הזה שאני אומר, תצא קליפ הזה שאמרתי על זה משהו אחי. אנחנו ככה, אנחנו עדים להתבגרותו של התוכן של דן. אנחנו עדים. אבל האמת זה באמת כיף, מיכאל, אתה יודע, זה באמת כיף. זה כיף. לא בקטע של צחוק, זה באמת כיף. לא בקטע של צחוק, זה באמת כיף. אני אהבתי ואני חושב שפשוט צריך דף 2 ואנחנו מזיינים אותה. ואני חושב שנהייתי שחקן פסיכי, אחי, זה מה שאני חושב. איזה פסיכי, אחי? עודד, רק איתך איזה פעמים היה לך הרבה פעמים, נגיד שאני שולח את דן כדי שילחם ראשון שיביא לי אינפו, פתאום אתה יורה עליו בום, אתה מדביק לי הדשוט נגיד. ואז אני נשאר 10 HP. לא, איפה? במיד? לא כיוונתי על דן. כשאני רואה את השם דן, אני מעביר אליך. דן קדימה. כששמים על מישהו את הכוונת, זה רושם לך את השם שלך. אבל זה בדיליי, כאילו, לא יודע. מה פתאום, אחי? זה מאית שנייה. ואז אני שם מחליף, אוטומטית. אני אומר בואו דף 2 אחי. וזהו, קליל. השני צד ימין. נו, תראה איזה בוט הוא. לא, למה עליים לא ירו ככה? אני עושה להם, אחי... מי יושב שתיים זה לא הקונץ. דן גור, אתה מבין ב-CS, אחי? מי יושב שתיים בד אלפן? איזה יהודים, מי יושב שתיים בד אלפן? איזה יהודים מסריחים, איפה אדולף שצריך אותו, אחי? למגר את התופעה הזאת, אחי. צריך אותו, אחי. למגר את התופעה הזאת, אחי. אדולף שצריך אותו, אחי. למגר את התופעה הזאת, אחי. איפה אדולף שצריך אותו, אחי? למגר את התופעה הזאת, אחי. אגב, תקיף שאמרתי, חבר'ה, להגיד לו משהו. לפעמים אגב שאמרתי לו להגיד משהו. זה נראה לי? או שזה אותו אחד? זה 4 פעמים... הנה. אני לא מוצא... הוא תמיד מדבר על... שמתחבא מהיטלר, אחי. נכנס? אחי, למה הוא תמיד מדבר על היטלר? מה זה הקטע הזה, אחי? אני לא מוצא את השם היטלר בחיים שלי, בחיים. הוא אמר את זה 4 פעמים בדקה האחרונה. זה היה מטורף. אני איתך רונן. להגיד לו... היידה, אחי. אתה מבין אבל, מפות שהן יותר סגורות, שיותר ברורות, כמו המפה שאתה עסקת בה ממש טוב, אתה זוכר? הראשונה, כן. על הקיר? כן. אז שם זיינת אותם. כי? ופה יש מלא אופציות, מיראז' מאוד דומה לדס, כאילו לא מאוד דומה, אלא די דומה כאילו. אז זה דומה למפה הראשונה שעשינו? שהלך טוב בה? לא. לשנייה, הבנתי, אוקיי, סבבה, טוב. זו מפה שהפסדנו אותה.
טוב, טוב, יאללה, בוא נריץ אחי, אבל אמרתי את זה יותר, אתה צריך לשמור על צד אחד פשוט, הבנתי את הראש. שמע, בגדול, טוב עכשיו אנחנו בנייף. כן, כן, זה עד עכשיו שלנו, האמת 3-3. 2-2. הצלחנו אותם 2-1 בינתיים במשחקים. כן, אבל בנייפים זה שלנו היה קבוע. מי זה השמאלי? זה לא אומר לי את השם שלו. רגע, רגע. מה? איזה, אחי, היה סיכוי? לא! כמעט אחי. אתה לא מאמין, אחי. תקשיב, יש סיכוי שאתה עושה 2 קליקים והזה הימיני, שזה 1 ל-50 שזה לא יהרוג אותו, וזה קרה לי עכשיו. יואו, אני מת, אשכרה. היינו אמורים לנצח את הנייף הזה, והפסדנו אותו על לק של 2% שיכול לקרות משהו כזה, כאילו. באסה. בסדר, עכשיו שלנו. מתחיל הזה? תקשיב, תבוא אחריי. כן. עדיף לא ללכת ללונג פה, כי זה יותר לונג ריינג', נלך קצת שמאל. פיסטול זה לא משנה לי מי רץ ראשון. רק תהיה די קרוב אליי, שתוכל לעזור לי להילחם. כן, כן. שמנו סמוק לונג, כנראה יש מישהו בלונג, זה טוב לנו. הרגתי? let's go! מצוין. יופי, יופי. זה למה יש לו פי 2000 לבוט הזה. עכשיו בגדול אותו דבר. כן, כן, סגור. יש לי גם גרנדים הפעם. זה קשה להסביר לך לזרוק לשם פלאש, אני זורק לשם בכוונה פלאש. צמד, אני יכול לזרוק, אני יכול לזרוק. אבל צריך גם, אתה עוצר בשביל זה, אתה מבין? זה מה שלא רציתי. כן, כן, נבין. אתה עצור. קנו דיגל, נראה לי באוטו הוא יורה אותו. חיה. כן, אני זורק פה פלאש. יפה רונן, אחי. 1v2 שלך. לא נגעתי. אש. איזה גבר אתה. אני לא קונה כלום, אחי. אני קונה פלשבנק. הפעם, רגע, איפה הרגתי את הראשון? כן, שתיהם היו על הבמה. אני רץ הפעם ללונג. אוקיי. אני לא מאמין שהוא הרג אותי, שמע איזה פוקס, אבל הוא לא, הוא לא. ברוגע, ברוגע. אני חוזר אחורה? הם פשוט יפרצו אותך, שמע IGZ כזה פקסן אחי באמת, כזה פקסן. זה הכי לק בחיים, אבל עכשיו אנחנו נזיין אותם, עכשיו יש לי כאילו AK. קדימה. שמע, אם אני מקבל ספון פה, במקום איפה שאני עומד אחי, זה קיל גרנטיד. לדן להפסיק לקנות AK, אני חושב שבאמת קשה לך... מה, אז מה לקנות? מה לקנות? את הגליל? גליל, אבל בסדר, כאילו תור הבא. הבא. כן, ברור, ברור. תהרוס לנו את ה... יש נתחכה פה? הוא פה. מה? שמע, איזה פוקסים מטורפים! שקר? הוא אפילו, אחי, הוא אפילו... רגע, שקר. שמע, אחי, אני באמת שאני בטילט אחו שרמוטה, אחי. אין לך מושג איזה מזל של אלים. רודן, אבל אחי, אני לא שמעתי אותם עכשיו, אחי. אתה לא יודע איזה מזל, אחי, על הזין שלי, אחי. זה פוקסים שלא קיימים כאלה פוקסים, אחי. זה פוקסים מטורפים. בסדר, אחי, ננצח, הכל טוב. הוא לא מפיק אפילו. אפילו את הראש שלו אני לא רואה. תן לי את הגליל הזה, כך. אם אני מת פשוט הרים. רגע, אין לי... טוב, אני פיסטול. איתך. יש. אני 1 HP. תבוא איתי. הוא על הסייט עומד. מי פה שיפט? שיפט בכל זאת. שיפט, כן. צמצם אליי. אני איתך לך. תרוץ פשוט, יאללה, עכשיו שיפט. יהיה ראשון, בוא. שיפט עכשיו. תמשיך. הוא לא, הוא ממש מולי, סטרייט ליין. פה? סתכל איפה אני מכוון? ימינה קצת היה. כן, אש. חיה רונן. כאילו מולוטוב שהוא מחויב לצאת. כן, זה טוב. קח את הנשק הזה. אוקיי, טוב, הורדת לי? תודה רבה. ואני קונה וסט הלמט, סבבה. נמשיך ללכת מפה פשוט. כן. טעות.
לא מאמין, הוא עם הוואפ על הלהבות הרג אותי. אחי, למה הוא קונה הוואפ? אני כותב לו, אל תקנה הוואפ, בלי הוואפ, אחי. הייתי. נו, אבל לאט, אחי, אתה לא יודע לרסס, אתה חייב תמיד לחפש את הריקויל. צריך טאפים, אתה צודק. אני לא רגיל לזה, אחי, זה ההפך. אני רואה הוואפ, אני יוצא. בלי הוואפ, אחי. תראה איזה בוט הוא, אחי, הוא קונה לי הוואפ, אחי, ב-2-2 ווינגמן. איך הוא לא מת? פגעתי לו 7 פעם בגוף. שנייה. אני בית. אני אעשה לו... עושה לי מאוואפ, אחי. לא, מה עם כדורים? חיה רונן, וואו. בוט של פאבליק. וואו, אחי, GG. וואו, הופה, זה מטרו פירול. חטפת לו בוט. חוטון ללונג. אני עושה את זה, הוא אוטיסט, חכה, לא, אל תתקרב לסמוק הזה. יופי. פשוט שובר אותו כדי שהזה שלו, תיפול לפיט לפה, לבור. בא. ותחכה ואנחנו פשוט נכוון ונראה איפה הוא. הוא על הסייט בינתיים. הוא עכשיו לא יפיק, הוא מפחד. או שכן, הוא טיפש. נייס, וואו. אחי, חיה רונן. תודה רבה. משחק מפגר שלך עד עכשיו, יופי. עכשיו זה פיסטולים רק? אז פה, הקונץ, אנחנו צריכים להיות ביחד, כי... כן, כי זה יכול להיות אמין דרוש, כן. הם רצים ממש. כן, אגרסיבי פשוט, סגרון איתך. חכה, אנחנו נרוץ ללונג, אם הם לא פה, אנחנו נעמוד מפה ונראה בהם בשורט, חכה. בוא איתי. מקווה מאוד שהם רצים לפה. כנראה שלא רצים לפה. תחזור. כוון עכשיו לפה. כשהם משחקים את זה לאט, אני בודק. הנה הם פה. נייס. תעלה, אל תפחד. לא, בבקשה, פליז, זה לא, קל. לא, לא, אתה לא יודע איזה חשוב זה היה. אני יודע, דרון, סורי, אחי. הוא עשה לנו 2v1 הבוט הזה. פדיחה שלי. אחי, במצב שאנחנו 2-1, אנחנו פשוט צריכים לצאת עליו ביחד וזהו. צודק, אחי. יאללה, סייט, לא יודע, תחבא, תעשה משהו, אני אסתדר. יש לונג. נראה לי שתיהם אפילו, כן, שתיהם שם. שתיהם באים מהמקום השני. שנייה. לא, למה? הם פשוט הולכים ב-W? איזה גרועים הם! אחי, אם אני מוציא את הפלאש הזה, שניהם מתים באותו רגע. לא לקנות עכשיו פאמאס? אני לא אתה מבין. כל כך יוזלס, זה כזה קשה, אחי. רגע, לא לקנות עכשיו פאמאס או לא? אני לא מבין, לא לי כסף לווסט. אל תקנה, תחסוך. טוב. מה לי, מישהו... לך לסייט. פגעתי קצת, אני חושב. שכחתי יש לי מוסל ממורי לטעון כל הזמן. רון, תראה לי עכשיו מה זה הסייט, אחי. תראה לי איפה זה. סייט זה זה. אוקיי, סבבה. משחקים עליו. הם צריכים להגיע לאזור הזה. טוב. הקטע זה שאני צריך להבין מאיפה הם באים, ואז ברגע שאני עשיתי קונפרם שהם באים לשם, הם כבר קרובים לתוך הסייט, כאילו. כן. אם היה לך אינפו לתת לי בזמן, הייתי מגיע, שם את הפלאש והם מתים. כן. יש להם פה, הם חטפו מולי, אבל הם לא... הם גם חטפו רימון עכשיו.
כנראה הלכו צד שני. פה? אני בסייט. רק תביא לי אינפו פה, וכמה. פה, כאן, סייט, אחד פה בסייט, בימין, אצלי. אחד. שתיים פה, לא פגעו בכלום. הרג אותי אחד. נייס, רונן, אחי. באמת, אני אחד הגרועים שתהיה לך, זה לא, היה לא, ירי אחי, מאוד גרוע. ג'י, יופי, זה היה טוב. גם לחוץ יותר, כי אני יודע שאם אני מפשל GG כאילו. כן. זהו, צ'אט, אני במסל ממורי שלי תמיד מתאים את הנשק, ואז אני פתאום קורא שאין לי כדורים. אף אחד לא אוהב את העדכון הזה, אני לא מכיר אחד שאוהב את העדכון הזה, כאילו. אני בודק שם שוב. סליחה? אוקיי. חטף את הרימונים, כל הדמג' מהרימונים, אני מת. אם דן מת מהלונג, אני פשוט עושה לו טרייד מהקר. פה, רון, סוף, ראית? רון, שם, סימנתי, שם. בפיט? שם, כן, שם. נייס, אחי, יופי. עוד אחד קנה אוואפ. קח AK, לא משנה, אני קנה אוואפ באמת. תרגיש מה זה הבן שרמוטה. תסתכל רק לשם. איפה? תביא לי אינפורמציה. כן, סתכל. לא, סימנתי. לא, אבל לך יותר קדימה. טוב. אסור לי למות. אוקיי. אם אתה רואה שם אינפורמציה, תגיד לי. וכמה. הכי חשוב כמה אתה רואה. כן, סגור, צודק. אני מחכה. פה, אחד פה, אחד אצלי. מאוד אותי. שמע, הסתבר שאני לא הייתי בספורט טוב. תראה איזה חנונים. מה? מה? אחי, שתי השוטים פאקינג פגעו, אחי! לא, מרים את האוואפ הזה. מספיק להרים, אני עדיין אזיין אותו. אחי, למה אני מקשיב לצ'אט שלי, אחי? אם הם פורייתי מאגרף להם את החיים, אחי. כסף לרימונים, זה לא טוב. לא רוצה ללכת איתם לאובר. אני מסתכל צד שני. יש פה שקט? הם באים לך לא מאמין, למה שהוא יבוא לפה אחרי 7 שנים? אני באמת מת לקלל אותם, צ'אט. אני מת לקלל אותם. למה שתשב דקה שלמה בלונג? בפאקינג ווינגמן! הם ראיתי אותם שם. הם ראו אותי גם אבל. פשוט תצא עליו, הוא בוט, הוא לא יודע לראות עם תרוץ עליו, זהו, ככה, כן. זהו, האחרון מצד שמאל, כן. הנה, עולה לך, כן, מפה, כן. הנה, זיין אותו, יאללה דן. לא, אחי. איזה גרוע מיכאל הזה, אחי. פשוט יושב שם כמו בוט, אחי. אוף, עכשיו יכול להיות טקו. תקנה לי M4, פשוט שלך לא יהיה כלום, זה לא משנה. עוד, סבבה. תפוס. גם היה לי סמוק מפה ללונג, אני לא זוכר איך עושים את הסמוק הזה. היה לי כבר, זה היה ב-CSGO כאילו. אני צד שני מסתכל, רונן. אני בא לך. הם שתיהם משם. אני בא להם מאחורה. אוקיי, אז אני אלך שמאלה. מה? אני לא מאמין. אני מבק. חיה, וואו. אחי, ג'י. וואי, זה הפעה קשה, וואלה, הפעה קשה. אחי, אני לא ציפיתי צ'אט שאני ארוץ אליהם בקשוט, ומחוץ ללונג עדיין! מי מחוץ ללונג? דקה לראונד, אחי! דן, העיקר הכוונה, רואים שאתה רוצה לעזור, שמע, אני מנסה. העיקר הכוונה זה מטורף להגיד. בוא נלך אליהם.
לא, אני אגיד לך את האמת, אנחנו שיחקנו הרבה יותר טוב, אבל זרקנו כאילו בסוף, אמרנו אנחנו לא יכולים, אתה יודע, קיבלנו פה הודעות אחי, אתה עוד לא הבנת, קיבלנו פה הודעות כאילו... שמה שאני בהתקף לב. לא, רציני, כאילו, אנחנו זרקנו, אנחנו היינו FK, כאילו... לא, אל תגיד לך, אתם מנסים אחי, אתם מנסים. תראה את הפופ שלנו אחי, בבקשה. אחי, זה לתוכן, נראה לך שאכפת לי יבוטים, עלק לזה. דן עומד לבכות, רואה די, נו. עוד בבקשה תהיו... למה אתם מתקמפרים בתור טרוריסטים? אמרתי ראינו FK, פרדנו על דן, אני אומר את האמת. אז למה IGZ יורש הוא FK? בוא תראה את זה שלנו. ו-IGZ עוד סחב אותך, אחי, כן, זה סתם אומר, אתם מנסים, אל תגיד סתם, אחי. בוא תראה את ה... אתה יודע איזה קליפים שלחו לי של דן, אחי? תוך כדי המצאת אנחנו רואים קליפים, אחי. אתה יודע איזה קליפים שלחו לנו? אתה יודע איזה קליפים, אחי? של מה? דן, מה אמרת במשחק? לא אמרתי כלום, אחי. לא אמרתי כלום, אחי, לא אמרתי כלום. רוטן, תעשה לי עוד בעיות איתו, אחי, עד שכבר עברתי את המשחק, אחי, תעשה לי. תורס לי עוד פעם, רוטן, אחי, הוא כבר נרגע, אחי, לא אתה מכניס אותו שוב, אחי. הכל היה בסדר, אחי. למה אתה שוב מלחיץ אותו, אחי? כבר הרגעתי אותו קודם, אחי. שאבא שלי... אני אגיד לך, אבל מה ההבדל? גם אם מיכאל, או נגיד אתם לא משחקים את המשחק הזה, כל גיימר כמעט שיחק CS, הוא יודע מה זה דאס 2, כאילו. אני לא. עוסק ב-1.6. זה שדן אף פעם לא עוסק CS, אחי, זה קשה, אחי. זה חיסרון, נכון, זה חיסרון בדוק.